שלום לכם, אנחנו עם מבזק מיוחד בעקבות התפתחויות בגבול הצפון. בשעה האחרונה החל שם ירי לעבר יישובי גבול הצפון. לפי הידוע לנו בשעה הזו, יש נפגעים שפונו לבית החולים. על מה שמתרחש שם כעת בקו הגבול בגבול הצפון, אלון בן דוד, פרשן לענייני צבא, על קו הטלפון. אלון, מה הפרטים שידועים לך בשלב הזה? פרטים ראשונים ומעורפלים עדיין, צריך לומר. האירוע התחיל בערך לפני 45 דקות בירי של פצצות מרגמה, אולי גם של טילי נונטט, לעבר מוצבים וכוחות של צה"ל בגבול הצפון. הירי הזה כוון כנגד כוחות צה"ל. אין לנו עדיין תמונה ברורה ומלאה של מה שקורה בתוך הלחימה הזאת. אנחנו שומעים שיש מספר נפגעים קטן, שכולם במצב קל, אבל שוב, תמונת הקרב מאוד מעורפלת ברגעים האלה. צה"ל גם כן משיב באש לכל רוחב גבול הצפון אל מול אנשי החיזבאללה, ולא ברור לנו עדיין לחלוטין מהן תוצאות הקרב הזה. אלון, זה קורה לעבר יישובים אזרחיים או לעבר רק מוצבי צה"ל באזור הגליל המערבי? נראה שרוב האש מכוונת לעבר מוצבים וכוחות של צה"ל בגליל המערבי, ובשעה האחרונה זה התרחב גם יותר לכיוון הגליל המזרחי. לכל מקרה, תושבי גבול הצפון נקראו בדקות האחרונות להיכנס למקלטים מול חדרי ביטחון, וחשש שהולך להתפתח שם אירוע רחב יותר, כך שגם האזרחים נכנסים כרגע לכוננות. אלון בן דוד, תודה לך. אם כן, חילופי אש בגבול הצפון, ככל הידוע לנו בשלב הזה, מכתבנו רובי המרשלג, 3 או 4 פצועים פונו לבית החולים בנהריה. מצבם ככל הנראה קל בעקבות הירי הזה לעבר יישובי הגבול בגליל המערבי. צבי יחזקאלי, פרשן עניינים ערבים, מה קורה בצד הלבנוני? בצד הלבנוני עדיין אין לקיחת אחריות, אריאל, והניסיון מלמד שאין ארגון בכלל שיכול לראות משם או בכלל להיכנס לדרום לבנון מבלי אישור של החיזבאללה. החיזבאללה כרגע עדיין לא הודיע על האחריות שלו. בדרך כלל בתקריות של צבא מול צבא, זאת אומרת ירי לעבר מוצבים, זה החיזבאללה, ואת הקטיושות מבצעים הארגונים הפלסטינים, כמו בפעם שעברה ארגונו של אחמד ג'יבריל. נזכיר שצבא לבנון בכלל לא פרוס שם, ובעצם החיזבאללה הוא הסמכות בדרום לבנון. בימים האחרונים, אריאל, חיזבאללה המשיך למנות את ההפרות הישראליות, בעיקר גיחות אוויריות בדרום לבנון, וגם סוגיית האסירים, החייל החטוף בדרום הרצועה, דבר שמאוד מאוד הכניס את נסראללה ללחוץ על הפלסטינים כדי לא לשחרר אותו, וכנראה שכך נסראללה מפרש את מה שקורה ברצועת עזה. בדרך כלל, כאשר ישנה הסלמה בשטחים, נסראללה לא יושב בשקט, כך מלמד אותנו הניסיון. צבי, משהו לגבי חילופי אש מצד הכוחות הישראלים לעבר לבנון? יש נפגעים גם בצד הלבנוני? עדיין אנחנו לא יודעים על נפגעים בצד הלבנוני. אנחנו כן יודעים שמדובר במוצבים של חיזבאללה. בדרך כלל הטלוויזיה של החיזבאללה מדווחת ממש בזמן מהיר על הדברים הללו. כרגע זה לא קורה. בפעמים האחרונות, בכלל, בכל השנה האחרונה, בשל הלחץ של החברה הלבנונית, אחר כך יש לשמור על שקט בגבול הזה, נסראללה לא ממהר לקחת אחריות. גם הארגונים הפלסטינים לא ממהרים לקחת אחריות, וזה גם שיטה שלו בעצם להתחמק, לתת לפלסטינים לראות את זה. ולכן בדקות האחרונות אנחנו לא יודעים לא על נפגעים ואיזה ארגון עשה את הדבר הזה, אבל כפי שאמרתי, שום ארגון פלסטיני, שום ארגון בכלל, יכול לפעול שם בדרום לבנון בלי אישור של החיזבאללה. תודה רבה לך על העדכון הזה. אנחנו רוצים לפנות לרובי המרשלג, כתבנו בצפון. רובי, מה המצב שם ביישובים, התושבים? אני מבין ברבים מהיישובים כבר ירדו אל המקלטים. כן, זה קורה בעיקר ביישובים שבהם יש קייטנות, שם הורידו את הילדים לאזורים יותר מוגנים, למקלטים, או שהכניסו אותם לחדרי הביטחון. סך הכל במרבית היישובים השגרה נמשכת, החיים נמשכים כרגיל, זאת למרות שנשמעים הדי פיצוצים לכל אורך הגזרה, מאזור הר דוב במזרח ועד לראש הנקרה במערב. אנחנו כרגע נמצאים באזור בירנית. לכל אורך הגזרה ראינו הרבה מאוד פטריות עשן שעולות מאזור הגבול. יש מחסומים של צה"ל שמונעים תנועה של אזרחים לאורך כביש הצפון, ולא מעט אמבולנסים שנוסעים לאורך הגבול. כוחות צה"ל כרגע סורקים את האזור ומחפשים נפילות של פצצות מרגמה, קטיושות או כל דבר אחר שלא יהיה. אנחנו נוסיף ונעדכן בהמשך. תודה רבה לך, רובי. תודה רבה לך, רובי. אנחנו עם ראש מועצת נאמן. גבי נאמן, ראש מועצת שלומי, אתה על קו הטלפון. שומע, בוקר טוב לכם. בוקר טוב לך, קצת פחות טוב. אתה יכול להדכן אותנו מה קורה ביישוב שלכם בשעה הזו? טוב, כן, בשעה האחרונה זה ממש יום קרב. טילים נופלים בכל מקום, עדיין לא קיבלתי דיווח ועדכון. אני יכול לפחות לשלול את האפשרות שיש לנו נפגעים, אבל יש ירי חוזר מצה"ל, יורה לגבול הלבנון, וכנראה חיזבאללה מחזירים אש ירי נ"מ רגיל.
אבל בסך הכל כל תושבי שלומי נמצאים במקלטים כרגע, כל ילדי הגנים בקטנות נמצאים במקלטים, מאוד צפוף שם בפנים, אבל בכל זאת אנחנו מנסים לעשות הכל כדי שיהיה לילדים קל יותר, נוח יותר, ובוודאי שלא יכנסו לחלדות. יש פצועים אצלכם ביישוב גם? לא, חלילה לא קיבלתי דיווח כזה, אני מקווה שלא. כן, התושבים בשעה הזו במקלטים, אני מודה לך, וכולנו בתקווה. כולם חזרי ביטחון במקלטים. כן. אם כן, אני מקווה, מצטרף אליכם לתקוות שהדבר הזה יסתיים מהר ושהיום הזה יעבור בשלום. אנחנו מסיימים כאן את העדכון הזה על חילופי אש בגבול הצפון עם ירי של קטיושות לעבר יישובי קו הגבול בגליל המערבי, גם ביישובים מסוימים בגליל המזרחי. אנחנו כמובן נמשיך ונעדכן אתכם כאן בהמשך הבוקר הזה ובהמשך היום על כל התפתחות בגבול הצפון וגם באזור עזה. עד כאן העדכון הזה, לפי שעה.